אז תדעו. אוקיי, הנה יש עוד מישהי שנכנסת דרך החדר המתנה. אוקיי, אז שלום לכולם, אני מתרגשת לראות אנשים, ושמחה שהצטרפתם אליי לפגישת היכרות. אמ, את הפגישה הזאת אני עושה לקראת הקורס שנפתח עוד שבועיים, קורס נופים. אבל לא רק, אוקיי? אין שום התחייבות כמובן להצטרף לקורס, אני הולכת לספר על עצמי, על הסטודיו, שקצת נכיר בלי קשר לשום דבר, שתדעו מי אני, מי אנחנו ואנחנו עושים. ואחר כך אני אדבר על החומרים שיש באקוורל באופן כללי, על הטכניקות באופן כללי, על הטכניקות שאנחנו נשתמש בקורס, בכל זאת זה פגישה לקראת הקורס, ויש פה גם כבר בנות שהצטרפו לקורס, ואחר כך נדבר על הסילבוס, למה לצפות מהקורס, איך השיעורים היו בנויים, וזהו, ואחר כך שאלות תשובות, וכולנו נצא מפה אחרי שעה עם קצת יותר אינפורמציה. אז שלום, רוב האנשים פה במיוט, אז אם אתם רוצות לשאול משהו, אז תעשו לעצמכם על מיוט, ואני רגע אראה לכם, אני התכוננתי טיפה לעניין, שיהיה יותר, אוקיי, פה. אתם עכשיו אמורים לראות איזושהי מצגת שאני מציגה לכם. אם אתם לא רואים, אז תגידו לי, בסדר? שנייה, אני רק עוד פעם מוודא שאין מי שעוד מחכה. לא, אוקיי. טוב, אז שלום לכם, אני אינה דוידוביץ'. כמה מילים על עצמי. אני תושבת כפר סבא, אני עולה ותיקה מברית המועצות, עליתי ב-91. יש לי 3 בנות בוגרות, הקטנה שלי כרגע בצבא, במודיעין. למדתי בארץ, יש לי תואר ראשון מאוניברסיטת תל אביב, בספרות אנגלית ומדעי המחשב. עם השנים אני גם עובדת בהייטק, כרגע עובדת בתור מנהלת מוצר בחברת פיליפס, אבל במקביל כבר לפני כ-17 שנה, 20 שנה, התחלתי לפתח את עצמי כאומנית, זה התחיל מקורס ציור והמשיך למשהו קצת יותר רציני. התחלתי לצייר כלפני 17 שנה בערך, וכמו שהרבה מאיתנו ברגע שניסיתי צבעי מים זה היה כזה אהבה ממבט ראשון, מהרגע הראשון, ומאז הזנחתי את כל הטכניקות ואני מתמקדת רק באקוורל. למדתי בהרבה מאוד מסגרות, לא משהו, לא פורמלי, לא בצלאל ולא שנקר. לקחתי איזשהו קורס בשנקר, אבל בעיקר למדתי רישום, איור, אקוורל, בקבוצות אצל אומנים רבים, וגם לפני כ10 שנים התחלתי לאייר ספרים. יש לכם פה 2 תמונות מהספרים שאיירתי, יש לי כבר מדף די נחמד בבית עם הדברים שאני עשיתי, זה מאוד חמוד לראות את זה, ותמיד זה כזה כמו סוג של הנצחה של הציורים של עצמי. ולפני מספר שנים קרה דבר מעניין, בעצם הצטרפתי לעמותה של International Watercolor Society, זאת עמותה בינלאומית שיש בה כ-80 מדינות, והיום אני בעצם מתפקדת כאיזשהו ראש של עמותה. זו עמותה לא פורמלית, אין בה דמי רישום, לא מצטרפים אליה ומתחילים לשלם, אלא פשוט עוקבים אחרינו בפייסבוק, במדיה החברתי, ואנחנו עושים מספר פעילויות, שזה גם ללא כוונת רווח, החלק הזה כמובן. אנחנו מארגנים תחרויות שנתיות בצבעי מים, ממש תחרות מאוד מעניינת עם שופטים שחלק מהארץ, חלק מהעולם, עם פרסים, עם ספונסורים, ממש תחרות אמיתית. לפני הקורונה זה היה גם עם תערוכה יפה, ומאז הקורונה זה פשוט הכל אונליין. אז זו פעילות אחת שאנחנו עושים בעמותה. בפעילות השנייה זה בעצם מפגשי ציור בטבע, יש פה אנשים שכבר מצטרפים אלינו, פעם ב3 חודשים, 4 חודשים, לפעמים חודשיים, אנחנו מארגנים מפגש. יש לכם תמונה מאחד המפגשים פה בכפר סבא שהיה לפני המלחמה,
ומדי פעם מישהו מהצעירים המנוסים גם עושה הדגמה, יש לי בצד שמאל הציור קטן שאני עושה הדגמה ספציפית, אבל יש גם אנשים אחרים שמתנדבים ועושים הדגמה לאנשים, ופשוט מציירים בטבע, מצטלמים בסוף, רואים את התמונות של אחד של השני, ושומרים איכשהו על סוג של קהילה. כמובן מי שרוצה להצטרף אז מוזמן מאוד לעקוב אחרי דף הפייסבוק שקוראים לו AWS Israel ולהצטרף אלינו בשמחה רבה. ודבר שלישי שאנחנו עושים כחלק מהעמותה זה מארגנים השתתפות של אמנים שלנו בפסטיבלים בינלאומיים לאקוורל. החלק שלנו זה בעצם לידע את האנשים שיש פסטיבל ולארגן את ההגשה ולארגן את השליחה של ציורים, אם יש שליחה פיזית של הציורים, אז לארגן גם שליחה מרוכזת כדי שלא כל אחד יתעסק עם הדור וכולי וכולי. אז כל זה מתפרסם לנו בדף של AWS Israel ואתם מוזמנים מאוד להצטרף לפעילויות שנראות לכם מעניינות ורלוונטיות לרמה שלכם ובכלל. עכשיו לגבי הסטודיו. את הסטודיו שלי פתחתי גם בערך לפני כבר אני רואה 8 שנים, ויש כמה דברים שאני עושה. דבר ראשון, יש לי קבוצה קטנה בכפר סבא, אני מאוד דוגלת לימוד מצומצם, אני לא פותחת חוגים של 20 איש, אני קוראת לזה סטודיו מלמד, אנשים באים אליי במשך חודשים ושנים, יש לי מישהי כרגע שלומדת 3 שנים אצלי, קבוצה קטנה של 5 אנשים, אנחנו עובדים 2 בשבוע, זה 2 מאוד אינטנסיביות עם הרבה מאוד הדגמות וליווי, מצטרפים תלמידים בכל מיני רמות, ובעצם בהתחלה אני עושה את הערכה של רמה, ואז זה סוג של, זה 5 אנשים בקבוצה, אבל כל אחד מתקדם בקצב שלו ומהרמה שלו. זה פעילות אחת. הדבר שני שאני עושה כחלק מהסטודיו, זה מארגנת כיתות אומן, זה כבר יותר פרונטלי, של אמנים שאני מזמינה מחול. מי שכבר מכיר את הסטודיו יודע שהיו לנו כיתות אומן עם אומנים מהודו ומאיטליה ומרוסיה ומאיפה לא. הדבר הזה קצת נעצר בהתחלה בגלל קורונה, וגם השנה היה צריך להגיע אלינו אלברו קוסטניאט, שזה שם מאוד מאוד, אמן אורוגוואי מאוד ידוע באקוורל, ופה קרה המלחמה אז גם זה התבטל, אבל אני מאוד מקווה שיהיו זמנים יותר טובים ונוכל להמשיך עם זה. ודבר שלישי, זה קורסים סדנאות פרונטליים בזום. אוקיי, זה על הסטודיו שלנו. השם ווטוקולר ישראל, אני תמיד חושבת שאולי הייתי ממציאה לזה איזשהו שם קצת יותר ידידותי ונחמד, אבל זה יותר בשביל האומנים בחו"ל, שידעו שיש דבר כזה, ושזה, אז אני ככה שומרת על השם הזה בינתיים, זה נשמע מאוד מפוצץ, אבל זהו. אז אני שנייה עושה סטופ שייר בשביל קצת לראות אתכם, אתם איתי, נכון? שמעתם? שלום, זה היה כזה מאוד היכרות הצדדית, אבל אני מקווה שיש לכם קצת ככה עליי, מי אני ומה זה העמותה ומה אני עושה באופן אישי ומה אנחנו עושים כעמותה. אם יש שאלות אז כמובן תשאלו, אם אפשר עכשיו, אפשר אחר כך, איך שאתם רוצים, ואז אני אחזור רגע לשאר, ואנחנו נדבר יותר על צבעי מים ועל החומרים מעכשיו, אוקיי? אז אני עוברת לקטע של החומרים. חומרים יש הרבה בשוק, אני אחלק את זה ל3 חלקים, לחלק של הנייר, לחלק של הצבעים וחלק של המכחולים. נייר, יש נייר שהוא כותנה ויש נייר שהוא צלולוזה שהוא סינתטי, אוקיי? עכשיו אני פחות אדבר על הסינתטי, גם נייר סינתטי אפשר להשתמש לכל מיני צרכים, אבל אם רוצים באמת להשתמש בכל הטכניקות של האקוורל, אז תמיד ממליצים נייר שהוא 100% כותנה, ומינימום 300 מיליגרם במשקל שלו. המשקל שלו בעצם משפיע על כמה מים אפשר, כמה שכבות וכמה מים הנייר מוכן לספוג.
יש פה כמה חברות, אני לא קשורה לשום חברה כמובן, זה המלצות אישיות, זה מהנייר שניסיתי, ומהנייר שאני בעצם משתמשת לכל מיני צרכים. ומה שחשוב לדעת מאוד על הנייר זה בעצם שיש 3 סוגים בכל נייר שהוא כאילו ברמה. יש נייר שהוא רף, קוראים לו, שזה נייר הכי מחוספס, והוא סופג המון המון מים, והוא מצוין לכל הציורים, ובמיוחד הם רוצים לעשות טקסטורות. אני משתמשת בנייר רף אם אני רוצה לעשות, אם אני עובדת עם הרבה עם דריי בראש, עם הטכניקה שהיא כאילו על נייר יבש, ואני עושה את זה עם מכחול כמעט יבש, ואני רוצה ליצור טקסטורות של או של ההרים או של מים. אני משתמשת תמיד בנייר שהוא רף, הוא בעצם מאוד מאוד מחוספס, וזה מאפשר, ההבדלי גובה על הנייר עצמו מאפשרים כל מיני משחקים. הבא אחריו זה נייר שהוא קולד פרס, אוקיי? זה נייר יותר חלק, הוא יותר קשה לקבל איתו טכניקות כאלה של ממש שפשוף או דברים כאלה, אבל זה נייר בעצם, אם לא רוצים איזושהי טכניקה מיוחדת שקשורה לזה, זה הנייר בעצם האולטימטיבי, האוניברסלי לאקוורל, שהוא סופג המון מים, אפשר לעבוד איתו גם עם שכבות, גם על הפרימה, שכבה אחת, אבל זה באמת נייר מאוד מאוד, כאילו, שמשתמשים בו המון, ויש את הנייר של הוט פרס. אוקיי? הנייר של הוט פרס הוא מאוד חלק, אוקיי? הוא הכי פחות משלושת הסוגים, הוא הכי פחות באמת סופג מים, ובעיקר משתמשים בו לציורים ללא הרבה שכבות. אוקיי, עכשיו, בגלל שיש לו איזשהו יתרון, בגלל שהוא באמת סופג פחות, אז הוא גם פחות בולע את הצבע. כלומר, אנחנו יודעים שכשמציירים באקוורל, ההבדל בין, בגלל שהנייר בולע את הצבע, אז הרבה פעמים אנחנו שמים שכבה, וזה נראה לנו שזו שכבה די חזקה, עם טונליות די אינטנסיבית, אבל כשהוא מתייבש, אז זה מתבהר לפחות באיזה 30%, בגלל שהצבע נכנס לתוך העומק, וכשהוא מתייבש, אז הוא נראה פחות חזק. אז הוט פרס, בגלל שהוא סופח פחות, אז גם נראה כאילו שהצבעים יוצאים עליו קצת יותר חזקים, והוא מצוין לכל מיני ציורים בוטניים, לאיורים של שכבה אחת. כלומר, אני לא פוסלת את הנייר הזה, אני רק אומרת שיש לו איזשהו צורך, משתמשים בו לצורך טיפה שונה. אוקיי, אז כמה חברות שאני באמת עובדת איתו, ארץ' מצוין, אוקיי, קצת יותר קשה, זה התרשמות אישית, קצת יותר קשה לתקן עליו, הוא מאוד מאוד, צריך להיות מאוד החלטים איתו, אבל זה נייר מצוין, ואם רוצים באמת הרף שלו, כאילו נייר מחוספס של ארץ', זה באמת, אם רוצים כל מיני טקסטורות, זה נהדר. סטנלס ווטרפורד, האמת, אני משתמשת בו לרוב הציורים שלא מצריכים טקסטורות מסוימות, חזקות. אני מאוד אוהבת את הנייר הזה, היה איתו בעבר, אני שמעתי שהיו איתו כל מיני עניינים שהוא קצת, לא יודעת מה, היה פגם בייצור, אבל אני לא נתקלתי בזה, אני מאוד אוהבת אותו. יש עוד מישהו שהצטרפת אליהם פתאום? אוקיי. אז עוד הסינייר, זה נייר צרפתי, גם הוא ממש מצוין. קנסון, אני פחות אוהבת אותו, לאיורים של ספרים הוא מצוין לי, כשיש הרבה משחקים והרבה פעמים אני צריכה להרטיב את הדף וזה, אני פחות קצת, אבל עוד פעם אני לא רוצה לפסול כי הוא מאוד זמין בארץ ונורא קל לקנות אותו. ובאונג זה סוג של טיפה יותר חדש, זה נייר סיני, נייר לא רע בכלל, הוא הכי זול מכל מה שיש לכם פה על השקף. אני כן משתמשת בו, הרבה פעמים אנחנו בשיעורים משתמשים בו בגלל המחיר שלו ובגלל שהאיכות שלו לא רע בכלל. מה שכן, יש איזה קטע בבלוקים שלו, אם אתם מכירים, שנורא קשה להפריד דף מהבלוק עצמו, הוא הרבה פעמים קורא את הנייר וזה נורא מעצבן. אבל בסך הכל, מי שברמת מתחילים ולא רוצה להשקיע בנייר יקר, אז באונג הוא באמת
נייר בסדר גמור, ומוכרים אותו גם, גם בארץ מוכרים אותו כבר, וגם אפשר להזמין אותו מכל מיני אתרים רבים וכאלה. אז זה היה הפרק על נייר. אם אתם רוצים לשאול אותי משהו, להתייעץ, להגיד, רק תעשו unmute. איזה נייר מי שמצייר מכם, במה אתם משתמשים? בארץ'. בארץ', אוקיי. אני בבאונג. באונג, אוקיי, כן. אז בעצם לא חידשתי לכם. הנה, אני רואה מה את מראה לי? רגע, watercolor. כן, יש גם אני לא פעם לא יודעת איך קוראים לו, ענת מראה לנו את הנייר. תסתכלו רגע, אני מוסיפה אותך איך שעושים פה אד ספוטלייט. הנה, אני מראה. קוראים לו הנמולה. כן, הנמולה, אני לא ניסיתי, האמת, אני קיבלתי אותו עכשיו מאיזושהי חברה לנסות, אני אנסה אותו, אבל כן, שמעתי על זה שגם זה נייר בהחלט, ויש אותו בארץ, אז באמת גם זה נייר מצוין. ומה דרור אמרה לנו? רגע, שנייה, אני אוריד את... את רוצה לחזור על הנייר השני משמאל? לא תפסתי את כן, השם. כן, שנייה, רק מראה לנו דרורה משהו, רק שנייה, אני אד ספוטלייט, זה אד אקוואפד, גולד, אוקיי, זה יופי של נייר, כן, כן, 300 אוקיי, גרם, כן. פחות מכירה, אבל בסדר גמור. רגע, אני מורידה את דרורה מהספוטלייט, ורציתם לראות שנייה, אני עושה share עוד פעם. רוצים לראות נייר שני. משמאל. זה סנילייר. סיניליאר. כן, סנילייר זה נייר צרפתי לכמה שאני מכירה, הוא מצוין. אני לא חושבת שיש עוד, אני לא יודעת, אני לא ראיתי בארץ, יכול להיות שיש, לא יודעת. אבל הוא באמת, אני יודעת כמה וכמה אנשים שמשתמשים בו, אני ניסיתי אותו, גם הוא מעולה. אז יופי, אז יש לנו פה שיתוף על הנייר, אז אם אין עוד שאלות, אז בואו נעבור רגע נדבר קצת על הפרק הבא. אוקיי, מכחולים. מכחולים, בגדול, יש מגוון מאוד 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 רחב של מכחולים, ואני שמתי פה כמה חברות, שזה באמת חברות שהן מן השורה הראשונה. יש, מבחינת הסוגים, אני חושבת שזה די בסיסי, וכולם כבר יודעים שיש את המכחולים מהשיער הטבעי, שיש מגוון של חיות, מסנאי, סובול וגמל ופוני, ואיזה חיות לא משתתפות פה בחגיגה, מכולם גוזרים שיער בשביל מכחולים, ובשנים האחרונות במיוחד נכנס מאוד חזק החלק של השיער הסינתטי או מעורב עם טבעי. זה מאוד מוזיל את העלויות, ואני חייבת להגיד שמהניסיון שלי, מכחולים סינתטיים דמוי טבעי הם גם מכחולים מצוינים. מי שיודע שמכחול בעצם טוב שסופג הרבה מים, הוא לא, אם אתם רואים פה אני רגע מראה על אחד המכחולים, כן, יש את החלק של השיער שבולט החוצה, אבל בפועל השיער מתחיל איפשהו ממש, לפחות אותה כמות שיער שיש בחוץ, יש גם בפנים, וכמות המים שמכחול מסוגל להחזיק ולשמור בבטן בבת אחת הוא מאוד מאוד גבוה, גם במכחולים הסינתטיים. אז אני מאוד דוגלת בגישה שלו, גם לא לשלם יותר ממה שאני מוכנה לשלם, וגם קצת יותר לחשוב על הטבע ופחות להשתמש בדברים הטבעיים. ואני קונה בעצם, אני משתמשת הרבה מאוד במכחולי פרינסטון, שהם מכחולים מצוינים, והם דמוי טבעי. אבל יש את כל החברות האלה, וגם אני שמעתי הרבה מאוד אומנים ברמה מאוד גבוהה, שפשוט מנסים מכחולים זה לא דבר מאוד יקר, אם לא הולכים על חברות מאוד מוכרות ועל שיער טבעי, ומזמינים מכל מיני אתרים, ומנסים אותם, ומרוצים מהם, אז באמת יש מגוון היום. מה שחשוב במכחול איכותי, כדי שהוא לא יאבד מהשיער שלו, שהשערות לא יישארו לכם כמובן על הציור, ולוודא שבאמת המכחולים שהם רחבים ושהם אמורים לספוח הרבה מים עושים את זה, וכמובן גם משתמשים הרבה מאוד במכחולים היותר דקים,
שיש פה בפרינסטון, זה כל החלק הימני, יש ליינרים, יש כאלה שהם עגולים, יש עגולים ארוכים וכל מיני, שאלה מכחולים דווקא משתמשים בסינתטיים, כי כשמציירים הרבה פרטים, אז רוצים בעצם לשלוט יותר במכחול עצמו, והוא צריך להיות פחות פלאפי והרבה יותר קשיח, כדי שנוכל לצייר פרטים בצורה מדויקת. אוקיי, אז יש שני סוגים של מכחולים, יש אינסוף סוגים, אבל אני קונספטואלית מחלקת אותם למכחולים רחבים וסופגים, שאיתם אני עושה את הרקעים ומכסה שטח גדול של הציור, ויש את הסינתטיים הדקים, שאותם בהם כמובן אני משתמשת לפרטים וכולי וכולי. מאוד אוהבת את השטוחים המרובעים האלה, אם מציירים בניינים או קירות או דברים שהם בצורה מוגדרת, מאוד נוח שזה כבר מרובע. וגם מאוד אוהבת את אלה שעם קצה דק, כי אפשר גם להשתמש בהם, גם לחסות שטח גדול, וגם בעצם כשרוצים לצייר משהו צר, אז עושים את זה. אוקיי, אז זה החלק שלי על המכחולים, באמת אפשר, יש אינסוף סוגים. ענת, רצית להגיד משהו, נכון? בעצם זו שאלה שבעלי שואל. כמה כן. מכחולים יש לך ומה אורך החיים של מכחול? והאם את זורקת לפעמים לפח ומתי? טוב, אז כמה יש לי? כמה יש לי? שנייה, יש לי, נראה לכם כמה יש לי. יש לי כזה. רגע, אתם רואים? אוקיי. עכשיו, מה שיש לי פה זה מכחול, אני חושבת אם אני אספור אותם, יש פה איזה 25 אולי מכחולים. עכשיו, יש את זה, שהוא לגמרי, הוא אפילו לא מכחול לצבעי מים, זה מכחול, כמו שאתם רואים, שמן מאוד רחב. ואם אני מציירת על פורמט של גיליון, אז הרבה פעמים אני כן משתמשת בו, בשביל גם להרטיב ובגלל שטח. מכחול שאני מאוד אוהבת, שזה מכחול מאוד מאוד ישן, אני חושבת שיש לי אותו כבר 10 שנים, אוקיי? זה מכחול רחב, אני לא זוכרת של איזה חברה זה, מרוב שזה, אתם רואים, לא נשאר ממנו הרבה מהכיסוי שלו. הוא מאוד סופג מים, הוא רחב יחסית, אוקיי? באמת זה מתחיל פה השיער שלו, כן? זה באמת לא נגמר כאן, זה אני מאוד מאוד אוהבת. ואני אוהבת גם אותו, אוקיי? זה אסקודה, אני חושבת, כן, זה דווקא אסקודה קניתי על עצמי, פינקתי את עצמי. גם הוא, עכשיו זה סינתטי לגמרי, זה כבר לא, אם זה, אני חושבת שזה כן היה טבעי, אני קיבלתי אותו במתנה, זה לא יודעת אם זה סובול או סנאי, וזה דמוי טבעי, ממש סינתטי, עלה כמו שעולים סינתטיים, אבל גם סופג המון מים וזה. ויש פה מגוון בתוך הדבר הזה, אוקיי? עכשיו, מתי אני זורקת? בגדול, אני אומרת לכם, איכותיים, נגיד זה, יש לי אותו המון שנים, לא זרקתי. אני לא זוכרת, כאילו, אני לא זוכרת את עצמי זורקת מכחול, האמת. זה לא שלא זורקים, אבל הם צריכים לחיות הרבה זמן, זה מה שאני יכולה להגיד. זה משהו סיני כזה, שהוא ממש חמוד לדשא. מה שחשוב מאוד, ברגע שאם אני אזרוק אם אני רואה שהוא משאיר לי שיער על הציור, אוקיי? בזה אני לא אשתמש, כי אני רוצה, לא כיף, כן, אני רוצה ליהנות, ולא להילחם בסערה שנתקעה לי בדיוק על איזה רקע חלק, ואז אני מתחילה לנסות להוציא אותו, ואז נשאר לי שריטה, לא, זה נגיד מה שיגרום לי לזרוק, אוקיי? אבל חוץ מזה, אם קונים, אם זה איכותי, הם תמיד שם, אני לא חושבת שאני זורקת. עוד משהו? מישהו רוצה להגיד משהו על המכחולים מניסיון שלו? אם לא, אז אנחנו נעבור לצבעים. יש לי שאלה ככה אולי כן. טריוויאלית. אפשר להבחין בין טבעי למכחול שהוא לא טבעי בתחושה, או שרק... אני חושבת שכן. כאילו, זה מאוד, כן, כי טבעי, אם תגיעי בשיער של סנאי, הוא מאוד מאוד, זה משי רך, כן, זה מאוד מפנק, אוקיי? אבל המחיר שלהם מפחיד, כאילו, בואי. גם המחיר מפחיד וגם אם חושבים על כאילו אנחנו מאוד ירוקים היום, אנחנו מאוד מודעים לסביבה, ובאמת לא, כמו שאני מעדיפה היום לא לקנות מעיל אור או תיק אור, אני גם מעדיפה לא לקנות היום מכחול שהוא
שהרגו איזה סנאי בשבילו. אז בואו נעבור רגע לצבעים. אוקיי? צבעים... יש פה שאלה, מישהי שואלת. כן, כן, שנייה רגע. מיכאלה, איזה כן. מכחול צריך כדי להתחיל לצייר, היא שואלת. אז על זה אני תכף נדבר כשנדבר על הקורס, אוקיי? בגדול צריך, כמו שאמרתי שיש בגדול יש שני סוגים, יש אחד רחב שסופג מים, אוקיי? שמחזיק הרבה מים בפנים, זה המינימום, אוקיי? כי אותו אנחנו צריכים בשביל לעשות רקע, נניח שמיים או איזשהו לכסות שטח חלק או פחות חלק, זה מכחול אחד שחייבים, ומכחול נוסף זה מכחול סינתטי דק לפרטים, אוקיי? זה המינימום של המינימום שצריך בשביל להתחיל לצייר. רצו שיהיו 3 גדלים, אחד קטן לפרטים, אחד בינוני ואחד גדול, ואז אפשר לשחק איתם כבר, אוקיי? מה שכן אני מאוד ממליצה, במיוחד שקונים מכחול גדול, שלא יהיה כתוב עליו שהוא גם לאקריל וגם לשמן וגם למים, אוקיי? אני מאוד ממליצה כן ללכת לקנות, זה שהוא אקוורל, אוקיי? שהוא לווטר קולר, לא משהו כללי, כי אז כשזה מאוד גלובלי, אז גם האיכות שלהם לא פחות. אוקיי? אז עוד שאלות, שנעבור לצבעים. אוקיי, אז הצבעים. אוקיי, קודם כל נתחיל מהדבר הבסיסי, שלכל צבע יש לו שני דברים, יש לו שם, ויש לו מספר סידורי, אוקיי? עכשיו, שם יכול להשתנות בין חברה לחברה, אוקיי? אני נותנת פה דוגמה, למשל, יש צבע שקוראים לו אולטרמרין, והמספר הסידורי שלו זה PB27. עכשיו, אולטרמרין יכול להשתנות בין חברה לחברה, אחד יקראו לזה אולטרמרין לייט, אולטרמרין דק, עוד משהו אולטרמרין, לא יודעת מה, זה יכול להיות בלו סקאי, השם יכול להשתנות, אבל כשאנחנו אומרים אולטרמרין, יש לו מספר סידורי, ואנחנו מבדילים בצבעים, בצורה מקצועית, אנחנו מסתכלים על המספר. אוקיי? עכשיו, וצבעים שהם נקיים, בדרך כלל יש להם מספר 1. כלומר, אולטרמרין יהיה PB27, צבע שיש בו גם אולטרמרין וגם תערובת של איזה משהו צהוב, שנגיד משהו לכיוון טורקיז, אז יהיה כתוב טורקיז, ויהיה כתוב PB27 סלש מספר סידורי של פיגמנט נוסף שהשתמשו בו. אוקיי? זאת הסתכלות מקצועית בעצם על צבעים, ועם הזמן ככה משווים צבעים של כל מיני חברות, אז רואים שמתחילים להסתכל בעצם גם על הרגע, איך אני מבדילה בין הצבע שיש להם שמות דומים בדניאל סמית או בוואן גוך, אני אלך למספר הסידורי ואני אראה איזה פיגמנטים הם הוסיפו. אוקיי? אז בעצם זה דבר אחד שצריך לדעת על הצבעי מים. איך הם נבדלים, מה ההבדל? יש כמה, אני לקחתי פה זה מדניאל סמית, אבל יש להם פשוט טבלה טובה. Light fastness זה כמה זמן הצבע הזה מחזיק, אוקיי? זה בעצם איכות של הצבע, ואתם רואים פה שממש דניאל סמית אומרים, יש להם מספר 1 זה excellent, זה יחזיק מעל 100 שנים, וככה ולאט לאט זה יורד, זה כמה זמן הצבע בעצם, כאילו, אורך החיים של הצבע. סטיינינג זה כמה קל בעצם, סטיינינג זה כאילו כתם, כן? זה כמה הכתם קל נדבק לנייר. יש את הגרנוליישן, אוקיי? גרנוליישן זה בעצם האם הצבע הוא חלק, או שהוא גרנולייטד בפנים, או שהוא בגרגירים. אוקיי, כמובן שהצבע של הצבעים שהם חלקים זה צבעים אוניברסליים שאנחנו משתמשים בהכל, כשאנחנו רוצים טקסטורות מיוחדות כמו אדמה, כמו אינסוף דברים, אז כמו אפשר לנסות את הצבעים הגרנולטיביים, זה נורא כיף. ויש טרנספרנסי, וטרנספרנסי גם זה אחד הדברים היותר חשובים שיש, צבע שקוף, חצי שקוף ואטום. כשאנחנו עובדים בשכבות ואנחנו רוצים שכבה על גבי שכבה, צריך לשים לב לתכונה הזאת של הצבעים, ולהבין שכשצבע הוא אטום, אז בעצם האפקט של שכבה על שכבה,
הוא יכול להסתיים בעצם בתחושה של לכלוך או חוסר טריות נגיד של הציור, ולכן כמובן צבעים שהם שקופים הם קצת הרבה פעמים גם יותר יקרים, וגם זה הצבעים האוניברסליים שנרצה להשתמש באקוורל הקלאסי. אני כן הרבה פעמים אוהבת להשתמש בצבע שהוא אטום, כי זה צבע מאוד חזק והרבה יותר כזה רואים אותו. יש לחוסר שקיפות גם יש איזשהו יתרון. אפשר, הנה, לשאול אותך לגבי הסטיינינג, מה זאת אומרת נון סטיינינג? הרי הצבע משאיר כתם, אז מה? כן, אבל תלוי כמה, זה פשוט דרגות. אז 1 זה החלש ו4 זה חזק? כן, כן. אפשר, אני אף פעם לא התעסקתי עם הסטיינינג, אפשר לנסות לקנות פעם אחת ואחת 4 ולעשות כאילו השוואה ביניהם, אבל לא עשיתי את זה. גם לא בכולם, לא בכל הצבעים הם תראו את הדירוג הזה. טרנספרנסי, שקיפות יש בכולם, גרנולציה יש בכולם, וגם light fastest וסטיינינג, זה לא תמיד אני רואה את זה על צבעים. כן, ענת, רצית לשאול? כן, מה פירוש יותר קל לשימוש בטקסט? ושאלה שנייה, מה זה גואש? כן, בטקסטורות, נראה לי. בטקסטורות, סליחה, אני לא יודעת למה נגמר לי פה רציתי, יותר קל לי שימוש בטקסטורות. אוקיי, אז רגע, שנייה. אז קודם כל אני אדבר על את רצת קדימה, אני רואה שבזה, אז רגע, שנייה, תכף אני אגע בצבע, בגואש. אוקיי, אז יש ככה, מוכרים את הצבעי מים באמת בשתי צורות עיקריות. אחד, מוכרים בקוביות, אוקיי, ומהקוביות הרבה פעמים, מוכרים גם בודדות, וגם מוכרים כמובן סטים, ומוכרים שפורפרות. אוקיי, עכשיו, שניהם בסדר, זה אותם צבעים, אוקיי? ההבדל הוא בנוחות השימוש, ואני מאוד תמיד ממליצה לעבוד עם שפורפרות מסיבות מאוד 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 פרקטיות. סיבה ראשונה שאם קונים סט, אוקיי? לרוב יהיו שם הרבה מאוד צבעים שאנחנו כמעט לא נשתמש בהם, אוקיי? וסטים עולים הרבה כסף. אוקיי? מה שאני ממליצה תמיד, וכשתלמידות באות אליי, אז יש רשימה של צבעים בסיסיים שאנחנו קונים בשפורפרות, אוקיי? זה גם, שפורפרת עולה בארץ בין 13 לאולי 15 שקל, אחת, אוקיי? ואנחנו מתחילים מ8-10 צבעים, לפעמים מ5, ואחר כך תמיד אפשר להתחדש ולקנות, לפנק את עצמנו בעוד צבע, זה הרבה יותר קל להוציא על צבע 13 שקל, על צבע חדש ולנסות אותו, מאשר להיות תקוע עם סט של צבעים. זה דבר ראשון. דבר שני, כשאת עובדים עם שפופרת, אז יש הרבה יותר שליטה, אפשר להוציא הרבה יותר צבע בבת אחת, הרבה יותר פיגמנט, אם רוצים משהו יותר חזק, ככה זה יתרון ראשון. יותר קל לשימוש בטקסטורות, מאותה סיבה, אם אני רוצה לקחת הרבה צבע, לשים אותו נניח עם שפכטל, אני אראה לכם את הטכניקה הזאת, מי שיצטרף לקורס, לשים שפכטל צבע ואז לתת למים לזרום ולתת לצבע להתפשט, אז הרבה יותר קשה לי להוציא את הכמות הצבע הזאת מהשפופרת, כי הם מאוד מאוד, זה עכשיו, סליחה, מהקובייה, אוקיי? בשפופרת הצבעים הם יותר כמו משחה כזאת, ובקוביות זה הרבה יותר קשה, המרקם שלו, אז גם בטקסטורות אני ממליצה מאוד, בגלל הטקסטורות. כמובן נוח יותר להוציא צבע ולא, כשאני נכנסת עם מכחול גדול לתוך סט של צבעים, אז כל הצבעים הם צבעים למסביב וצריך לנקות אותם. וניתן לקנות בדיוק את הצבעים שרוצים מכל מיני חברות, וזה גם כיף, אוקיי? אני שומעת שלדניאל סמית יש צבע מעולה שקוראים לו קוונקרידון סיינה, והוא גם כתום וגם חום וזה, אני הולכת קונה אחד, גם עם דניאל סמית זה צבעים יקרים, שפופרת אחת אפשר להתמודד. אוקיי? אז זה מבחינת הצבעים, וזה מבחינת ההבדלים. ביניהם גואש זה צבע על בסיס מים, אטום. אוקיי? זה צבעים מסוג שונה, אני אף פעם לא חקרתי באמת על תהליך הייצור שלהם, אבל זה צבעים שונים לגמרי, משתמשים בהם, אין בהם שקיפות, אוקיי? ומשתמשים בהם, זה פשוט צבע שהוא כן על בסיס מים, אבל הוא לא נשמע, הוא לא אקוורלי,
הוא ממש טכניקה אחרת, עושים איתו דברים יפים אבל שונים, לא, אי אפשר להשתמש בכל מיני תכונות שיש באקוורל, גואש מתפזר שונה, אוקיי, הוא מגיב שונה מאקוורל למפגש עם המים, וזה צבעים שונים, זה טכניקות שונות, זה התשובה לשאלה של מה זה גואש. זהו, זה בעניין של הצבעים. אני רגע עוצרת לנו את השיתוף. ורגע, איפה אני? הנה, סטופ שייר זה פה בעצם. השאלה אם יש לכם שאלות, תוספות, משהו מעניין שאתם רוצים להגיד על הצבעים. הנה, הצלחתי לעשות שם משהו. טוב, זה... כן, אני שומעת אותה. רגע, אני עושה את מיוט ללילי, כנראה לא מודעת לזה שהיא. אוקיי, אז זה על הטכניקות. עכשיו, זה על החומרים. עכשיו בואו נדבר על הטכניקות בשביל... אני קודם כל אעשה שיתוף למוסך ואני אתחיל מזה שאני... אוקיי. תראו, אני פה באמצע נוף, אוקיי? ובזמן שאתם רואים את הסרטון, אני אספר לכם באיזה טכניקה, במה אנחנו הולכים להשתמש במהלך הקורס, אוקיי? מי שבעצם מצייר מהרגע הראשון יודע שיש כמה שיטות, יש רטוב על רטוב ויש רטוב על יבש, ויש דריי בראש ויש מגוון שיטות שבעצם יש באקוורל. כשאני מציירת נוף, אני כמובן לא בוחרת שיטה אחת, אוקיי? זה בעצם מגוון של טכניקות, תלוי בצורך באותו רגע. בדוגמה הזאת, בנוף הזה שאני באמצע לצייר אותו ככה בסרטון, אז אתם רואים את השמיים, בטח אתם כבר יכולים להגיד לי איך עשיתי אותם, נכון? באיזה טכניקה? השמיים השקופים פה, זה כמובן היה בטכניקה של רטוב לרטוב, אוקיי? אז אני מרטיבה את הדף בעצם עד על הסלעים, ואז אני עובדת פה בשני צבעים, אני חושבת שהרבבתי בשביל הוורוד הזה, ואנחנו מתחילים מרטוב לרטוב, כששמיים הם בעצם בדרך כלל שטח גדול שלרוב חלק, אלא אם כן אנחנו עושים משהו מעונן, ואז זו טכניקה טיפה שונה, אבל גם זה רטוב על רטוב. ואז כשאני מגיעה לסלעים, אני בעצם עוברת פה לאיזשהו סוג של שילוב. אני מתחילה מרטוב על יבש, ואז בזמן שאני הרטבתי עם השכבה הראשונה, ולפני שזה מתייבש, אני מכניסה גוונים וצבעים לתוך הרטוב, אז אני מתחילה בעצם רטוב על יבש, אז אני עוברת לרטוב על רטוב, ובסוף אני מוסיפה גם עוד פרטים, וככה אנחנו מתקדמים שלב שלב, אוקיי? ובעצם גם בקורס עצמו שאנחנו נלמד, איך שהדברים יקרו, זה שקודם כל אני אצייר, ולא הדגמה מלאה מההתחלה עד הסוף, אנחנו נעבוד שלבים. זה גם, אגב, אתם יכולים להתרשם מהאיכות של מה בעצם תראו כשאנחנו נעבוד בקורס, זה בערך האיכות וזה הקרבה שבו תראו את הדברים קורים. אני חושבת שזה גם, אגב, זה אומנם זום, אבל הרבה פעמים גם כשעומדים בהדגמה של מישהו לא רואים כל כך מקרוב את מה שנעשה. אז בעצם אנחנו נעבוד שלבים, אנחנו נסיים את השמיים במקרה הזה, אנחנו נלך לרכס האחורי, בכל שלב אני אסביר מה אני עושה ולמה אני עושה את זה, ונתקדם ככה ציור ציור. זה דבר ראשון שרציתי להגיד. דבר שני שרציתי להראות לכם, אוקיי, דקה, אני עכשיו לא משתפת, אז אני שנייה אשתף בחזרה. share screen, רציתי להראות לכם עוד אחד. share screen. אני רגע רציתי להראות לכם גם את הסרטון הזה, שבו אני רגע... למה הוא לא רוצה הנה.
מה שקורה פה זה שאני נותנת את הטכניקה הזאת, זה לרטוב על רטוב, אבל הצבעים מתרבים אבל על הדף עצמו. אוקיי, אני לא עשיתי, אני ממש לוקחת שלולית, כאילו, של צבעים נקיים, של האוקר, של האוליב גרין, ואז אני לוקחת פה אינדיגו, ואני נותנת לצבעים להתערבב על הדף עצמו. ופה אני גם, תכף. זה הטריק הידוע של הרבה צעירים וגם שלי. אני מוסיפה אדום לתוך הצמרת הירוקה. זה הופך את הצבע להרבה יותר מורכב ומעניין. כלומר, שום צמרת עץ לא באמת ירוקה מההתחלה עד הסוף. אני שמתי את זה קצת יותר מהר, כן? זה לא המהירות שלי. הווידאו פה על מהירות וחצי כדי שיהיה יותר מהר. פשוט רציתי להראות לכם עוד איזושהי טכניקה מאוד מגניבה שאני משתמשת בה. רוב הדברים אני פשוט, אני נותנת להם להתערבב על הנייר, ואז, הנה זה אגב דריי בראש, כן? מה שאתם רואים עכשיו. זה מכחול סינתטי אפרופו, כן? שאני לא צריכה פה שום דבר טבעי, אני צריכה סיב שהוא מאוד נשלט על ידי, אז זה מכחול רגיל. זה ככה טכניקה קצת מתקדמת לעצים, אוקיי? אז זה בעצם צורת החוויה קודם כל, כן? שאנחנו עובדים בזום, וזה סוג הדברים שחשוב להגיד, שזה בעצם לא טכניקה אחת, זה כמה שלובים, ואנחנו עובדים שלב שלב, ובכל שלב גם כמובן יש משוב וכולי וכולי. יש לכם שאלות לחלק הזה? אני רוצה כן לעבור בכל זאת על למה לצפות בקורס עצמו. יש לי שאלה קטנה. כן. כשגרדתי עם הסכין על הגזע, כן. זה היה על רטוב או יבש או חצי רטוב, יבש? רטוב. זה רטוב, כן. זה רטוב, וחיכיתי כאילו אני לא חיכיתי, לא ראיתם את זה בסרטון, אבל כן, מרטיבים את זה, נותנים שנייה לצבע ככה להתחיל לשקוע לתוך הנייר, ואז עושים או סכין או שפכטל או כרטיס אשראי, עושים, לא משנה, עם משהו, שורטים את זה, ואז בעצם לא צריך ללכת לצייר פס פס, אלא זה עושה את זה באופן טבעי, זה בעצם החלק המאוד מגניב בטכניקה הזאת, אני מאוד אוהבת אותה. תודה. כן. עכשיו אני עוברת חזרה רגע לפה, כן. אוקיי, תראו, איך אנחנו, מה אני מתכוונת לעשות בקורס. אוקיי, הקורס, אני חושבת שזה 6 מפגשים, כל מפגש 2.5, עם שיעורי בית, שאני כמובן אני לא יכולה להכריח, אבל אני מאוד ארצה שבין שיעור לשיעור יהיה לנו דאטאבייס כזה, יהיה לנו ספרייה עם הרבה מאוד נופים לרפרנס, צילומים שלי, ואחרי שאנחנו מציירים בציור, אני מאוד אבקש גם לצייר בבית ולשלוח לי למשוב ציור נוסף בין שבוע לשבוע, כדי לעשות את זה יותר יעיל ואינטנסיבי.
מה שמאוד חשוב בקורס הזה, זה לא 6 שיעורים בדידים, שבו אני מדגימה ואתם מציירים אחריי. מה שאני למדתי עם השנים, הרבה פעמים אני באה לאיזושהי כיתת אומן של אומן מדהים, הוא יכול להיות מדהים, הוא יכול להיות באמת הכי כוכב בעולם, אבל אני מציירת אחריו, יוצא לי ציור טוב, כשאני מציירת אחריו, אני לוקחת בבית ציור אחר, וכבר לא יצא לי ככה בחיים. והסיבה הבנתי עם השנים, כי בעצם צריך לדעת למה אני עושה דברים בצורה מסוימת. לכן החלק החשוב במה שאני מנסה להעביר בקורס הזה, זה בעצם החלק התיאורטי על למה דברים נראים כמו שהם נראים. אוקיי? והחלק התיאורטי הוא יהיה בכל שיעור ושיעור, כל פעם אני אקח נושא אחר ואני אדבר עליו. כמו בשיעור הראשון אנחנו נדבר באופן כללי על הפרספקטיבה, על פרספקטיבת מרחק, על מה נותן תחושת עומק בנוף ואיזה כלים יש לצייר בשביל לתת את התחושה של הפרספקטיבה ושל העומק, על הקומפוזיציה שזה דבר הכי חשוב שיש בעצם בציור, לא משנה גם אם הטכניקה שלנו בינונית מינוס, ואנחנו יודעים ליצור קומפוזיציה נכונה, הציורים שלנו נראים טוב מההתחלה, אז זה מה שמאוד מאוד חשוב לי להעביר בקורס הזה, זה בעצם כדי שכשתיגשו אחר כך לבד לציור של נוף, יהיה לכם את הארגז כלים, לא רק את הזיכרון של מה עשינו עם אינה, או לא משנה, מה עשינו בשיעור, ולנסות לדמות את זה, אלא שתהיה לכם את ההבנה של למה דברים נעשים בצורה מסוימת. עכשיו, לנרשמים בקורס, כבר בשבוע לפני הקורס אני אשלח קישור להרצאה שלי על קומפוזיציה בציור. זו הרצאה של שעה, כמה שאני זוכרת, שבו אני ממש מסבירה פרט לפרט כל השלבים וכל הכלים של הקומפוזיציה שיש לאומן, ואיך אנחנו גורמים לציור שלנו להיראות טוב, ומה צריך בשביל זה. אז את זה אני אבקש מהמשתתפים, מהנרשמים, לראות עוד לפני תחילת הקורס, כדי שיהיה להם כבר בעצם את איזשהו מבוא לפני שאנחנו מתחילים לדבר, ובכל שיעור ושיעור אנחנו ניקח נושא אחר ונדבר עליו. אז בשיעור הראשון אנחנו נצייר גם, כמובן אני עושה הדגמה ומציירים אחריי, ואני מלווה בכל שלב. זה יהיה ציור של הרי האלפים. בשיעור השני אנחנו נדבר יותר על כל העניין של הפוקוס ונקודת מרכז, ואיך לוקדים את המבט של הצופה בתור הציור, איך מתמודדים שהדבר הכי מעניין בציור הוא הכי קרוב אלינו, או להפך הוא יכול להיות הכי רחוק אלינו, איך בעצם עושים, איך גורמים לציור להיראות הרמוני, ובאמת לכוון את הצופה לאן שאנחנו רוצים, בלי שכל מיני פרטים מתערבים לנו ומפריעים. פה אנחנו נצייר איזושהי נוף של שדות עם מבנים, יכול להיות שגם בשילוב של הערים מאחורה. ציור שלישי, יותר מתמקדים בכל הנושא של הצבעוניות, קר וחם ופרופורציות ביניהם, איך לנצל את הצבעים כדי להקפיץ את הנוף, איך מתמודדים עם צבעים ירוקים, ירוקים זה דבר מאוד מסובך באקוורל, מי שכבר קצת התנסה, ואז אנחנו נצייר עצים, בעצם נוף קרוב יותר עם עצים והשתקפויות. השתקפויות זה משהו שאפשר ללמוד אותו כל השנים, איך מציירים השתקפות טובה. שיעור רביעי אנחנו נמשיך עם הפרופורציות וצבעוניות, ופה אני אלמד טכניקה שלי שפיתחתי עם השנים לצייר גלים וקצף, שזה גם שיעור מאוד כיפי, כי אני חושבת שזה ממש נחמד. שיעור חמישי אנחנו נדבר על המינימליסטיות בציור. שכי הרבה כולנו חוטאים בזה שיש לנו הרבה מאוד פרטים, ואני רוצה למקד שיעור אחד במשהו שהוא איך אנחנו מציירים מעט טכנית, אבל עדיין הציורים שלנו יוצאים מאוד חזקים ומעניינים. ופה אנחנו נלמד מבחינה פרקטית נלמד לצייר עננים, נעשה נוף מינימליסטי עם הרבה דברים שקורים דווקא בשמיים. ולקראת סוף הקורס בשיעור השני, אני אבקש מכל אחד מהספרייה הזאת של הרפרנסים לבחור ציור, ואני לא הולכת לעשות הדגמה, אלא אם כן מישהו מבקש משהו ספציפי, אני מבקשת מכם להתמודד עם נוף לבד,
ואני מלווה שלב שלב. אוקיי? אז בעצם בין כל שיעור לשיעור, אני מבקש לעשות שיעורי בית. אנחנו נשקיע זמן, אני עוד לא החלטתי, יכול להיות שאני בשביל לקבל משוב, אולי אני אצטרף לשיעור קצת יותר מוקדם אפילו, בשביל להשאיר 2.5 רק באמת למה שתכננתי שנלמד, ואת המשוב נעשה קודם. וככה שאני מקווה שאחרי 6 שבועות אתם תצאו לא רק עם 6 ציורים יפים שעשיתם, אלא עם הרבה מאוד כלים שילוו אתכם ותוכלו להשתמש בהם גם בהמשך. זה על הסילבוס, אם אתם רוצים לשאול מישהו, אני יודעת שיש פה גם בנות שכבר נרשמו לקורס, או מי שעדיין מתלבט, אני פה, מה שנקרא לשאול. אני אשמח לדעת, אינה, באיזה יום מדובר, שעות? כן, את לא קיבלת ממני עדיין את כל זה מדובר ב6 ימי שישי. שישי מ-9 עד 11:30, ועכשיו שאני חושבת על המשוב, יכול להיות מי שירצה לקבל משוב וצייר באמצע שבוע, אני חושבת שאני אתחיל ב8:30. אוקיי, כדי שנוכל באמת להשקיע גם במשוב של מה שאנשים עושים בבית, זה סופר חשוב. הלימוד האמיתי זה אחרי השיעור, לא בזמן השיעור, אני באמת מאמינה בזה, אוקיי? אז זה, אם אין עוד שאלות על המבנה של הקורס, אז כל שיעור יתחיל בעצם מאיזשהו חלק, אחרי שעשינו את החצי שעה של המשוב של מה שאנשים עשו בבית, אז זה יתחיל מחלק תיאורטי עם דוגמאות, גם אני רוצה להביא כמה דוגמאות מציירים מאוד ידועים, ולהסתכל על הנופים שלהם, ולהבין מה בעצם, באיזה כלים האמן נשתמש פה, כדי שגם אני מקווה מאוד שאחרי שתצאו מהקורס, תסתכלו על ציורים בצורה שונה, אוקיי? בצורה שבאמת אתם תבינו גם מאחורי הקלעים, מה בעצם האמן עשה פה, וזה ייתן לכם הסתכלות נוספת על הדברים. ואחר כך אנחנו ממשיכים להדגמה שלי שלב שלב, ומציירים, ובמהלך השבוע אתם עושים את הנוף הנוסף, ושאחרי זה אנחנו נפגשים חצי שעה קודם למשוב ולתלונות ולתסכולים ולשיפורים. זהו, זה בעצם מה שמתוכנן. אם יש עוד שאלות, אם אין אני אעבור לחלק של החומרים לקורס עצמו, ופה חומרים, אוקיי? אנחנו נצייר, אני חושבת שאנחנו נצייר על גודל A4, כדי אלא אם כן יש מישהו שהוא כבר ברמה גבוהה ורוצה לעבור ל-A3, אבל A4 נראה לי גודל טוב, אוקיי? נייר מכל החברות ששלחתי, או חברות שאתם אוהבים ומעדיפים, כל עוד זה 100% כותנה ולפחות 300 גרם, תשתמשו בהם. לשיעורים עם טקסטורה לפחות צריך נייר שהוא רף, אוקיי? גם להרים וגם לשיעור של הגלים, שמשתמשים בו הרבה בדריי בראש. אז, ואני רוצה מאוד לבקש שיהיה לכם נייר ספר, אוקיי? כי מקלקלים הרבה, לא משנה כמה שנים מציירים, תמיד מקלקלים הרבה. אז שיהיה נייר ספר, וזה הנייר שנשתמש בו. מכחולים, כמו שאמרתי, לפחות אחד גדול טבעי או דמוי טבעי, לפחות אחד קטן לפרטים. זה החברות המומלצות, אבל עוד פעם, זה אותם חברות שהצגתי לכם, המכחולים שיש לכם, כל עוד זה מכחול, לפחות המכחול הגדול צריך להיות מיועד לווטרקולר, ותנסו אותו, תראו שזה באמת עובד. צבעים, אני רשמתי פה שמות של צבעים, יכול להיות שהייתי צריכה אולי לשים לכם באמת את המספר סידורי, אבל זה בערך המינימום שנצטרך. מאוד ממליצה ללכת על שפורפרות, כי באמת גם לטקסטורות אנחנו נוציא הרבה צבע בבת אחת, שלא תצטרכו להילחם בקובייה. וזה השמות. אני אגב מאוד מאוד, מה שהכי זמין לנו בארץ, אני מאוד אוהבת את הוואן גוך, משתמשת בו בערך לכל דבר. לכל חנות אומנות שתיכנסו, יש צבעים שפרות של וואן גוך, ותוכלו לקנות אותם. כמובן, יש White Nights, ויש את כל שאר השמות שיש פה. יותר יקרים, פחות יקרים. זה מבחינת הנייר, מכחולים וצבעים.
חומרי עזר, אוקיי? כמובן קרש ונייר דבק, להדביק את הנייר לצדדים, פלטה לערבוב צבעים, פלטות אקוורל הן שונות מאקריליק, משמן, מי שיודע, כי בעצם החלון, המקומות למים, מים צריכים להתערבב עם הצבע, אז זה בדרך כלל הן יותר גדולות כאלה. מי שאין לו, אפשר להשתמש בצלחת חד פעמית או בצלחת לא חד פעמית, לא צריך לרוץ לקנות. כלי למים כמובן, masking fluid, אוקיי? זה, מי שלא מכיר את זה, זה בעצם כמו מסכה כזאת ששמים על הנייר בשביל להגן עליו, ואז מורידים את זה, ואז זה נשאר לבן. אוקיי? אנחנו נשתמש בזה בעיקר לציור של הגלים. יש של כל מיני חברות גם זה, שנכנסים לציור אומנות, מסקינג פלואיד לאקוורל, ייתנו לכם, זה לא בעיה, עיפרון מחק, שפכטל כמו שראיתם אנחנו נצטרך, ומחברת עץ סיכומים לתיאוריה, לכל הדברים החכמים שנדבר עליהם. כי זה בגדול החומרים שצריך. זהו, אני סיימתי. מי שעוד אין לו את כל הפרטים על הקורס ורוצה לקבל, אז אחרי השיעור תכתבו לי מייל. זה מה שרציתי לספר לכם. יש מי שרוצה לשאול שאלות, לדבר, אני פה. אם לא, אז אני מקווה שיש הקורס מאוד מאוד מוגבל, כמו שכל הדברים שלי, אמרתי עד 12 אנשים, כי חשוב לי הקשר האישי, זה לא שיעור זום של 20-30 איש, בעצם זה כמו פרפורמנס כזה, כמו שואו של בן אדם אחד, זה מאוד מאוד אישי ועם הרבה ליווי. זהו, זה קצת יצא לי כמובן שיווקי, אבל אני מקווה שגם מי שלא נרשם קיבל קצת אינפורמציה על הדברים. יש לי שאלה. כן. מה העלות של הקורס? אני לא רוצה לדבר על מחירים פה, תשלחו לי מייל, אני אשלח לכולכם, יהיו מבצעים, כל אחד כאילו היה מבצע שם מוקדמת, אני גם אעשה, כנראה מי שירשם אחרי השיעור הזה עד היום ומחר אני אתן עוד 10% הנחה, מחירים וכל עניינים הפיננסיים, בואו ניקח את זה במייל, אני מעדיפה ככה. בסדר. אוקיי. אני חושבת שגם לכל מי שנרשם להרצאה הזאת, אני שלחתי מייל נפרד עם הסילבוס ומחירים של הקורס, תסתכלו במייל, אם לא, אז תכתבו לי, אני פה. יש עוד מישהו ששלח הודעה? כדאי לתקן, עמותה ולא עמותה, כן, תודה על התיקון, אני מצטערת, גם 30 שנה בארץ לפעמים עושים טעויות, לא שפתם שלי, אז מתנצלת מראש על טעויות כתיב או טעויות דיבור, אני אתקן. תודה רבה, זה מאלף. אוקיי, בסדר גמור, תודה על ההצטרפות, אני מקווה שתירשמו ונבלה יחד את השלושה שבועות הנפלאים, ותודה. תודה לך. ביי ביי. תודה רבה, להתראות. טוב.